בפרשת כי תבוא, אנחנו קוראים, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני אלוהיך ולבטיך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. אתה לא רק שמח בביקורים שהבאת, אתה מודה על כל הטוב שעשה לך השם, ולא רק לך, על כל הטוב שהשם עשה לעם ישראל. זו תחילת הפרשה. סוף הפרשה, יש פסוק מאוד משמעותי, מאוד משמעותי. כתוב, אתם ראיתם את כל אשר עשה אדוני אלוהיכם בארץ מצרים, לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו, ראיתם את יציאת מצרים. המסעות הגדולות אשר ראו עיניך, האותות והמופתים הגדולים ההם, דברים מדהימים, מדהימים, 10 מכות, קריעת ים סוף, כל מכה כמו 50, כמו 40, מדהים. יש פה אבל פסוק, ולא נתן אדוני לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. 40 שנים אתם רואים את הנס הגדול הזה ולא קולטים. העיניים רואות, האוזניים שומעות, אבל אתם לא קולטים. במקום לשיר להשם, לרקוד להשם, להודות להשם, 40 שנה אתם רוצים לחזור למצרים. כן, ממש כך. ורק עכשיו, פתאום אתם קולטים איזה טוב השם עשה לכם. 40 שנה לא קלטתם. עכשיו אתם קולטים? מה קורה באותו יום שהם קולטים? באותו יום שהם קולטים, הם זוכים להפסיק את הגלות של 40 שנה, להפסיק את הקעה של 40 שנה, ולהתחיל שלב חדש. שלב שבו הקדוש ברוך הוא פותח להם את שערי ארץ ישראל. זה הסיפור. איך אדם זוכה לזה? זה תחילת הפרשה. אדם שמח בכל הטוב אשר נתן השם. שמח. אתה מתבונן בכל הטוב שהשם עושה לך, ולא כמו אותם, שהם, היה להם שפע ענק של טוב, והם היו מרירים. מר בגימטריה עמלק. כן. אדם צריך לברוח מקליפת עמלק. האדמו"ר מחב"ד, גאון וצדיק, איש פלא, שראה בעיניו את הגאולה. הוא חזר על המשפט הזה 10 פעמים. אתם רוצים גאולה? תפתחו את העיניים, את האוזניים, את הלב. תראו מה קורה. פתחו לכם שערי ברכה. אמן.